אנחנו פותרים עכשיו שאלה בזריקה משופעת, זריקה זוויתית, שזורקים משהו בצורה כזו, בסדר? בניתוח של זריקה זוויתית, אנחנו מפרקים את ההתייחסות שלנו לשני דברים, לאחד, לכיוון האופקי, ואחד, לכיוון האנכי. מבחינת הכיוון האופקי, המהירות נקרא לה VX, כאילו על ציר X אופקי, היא תהיה קבועה. אנחנו מתייחסים אליה כאל מהירות קבועה. וכלפי הציר האנכי, כלפי ציר Y, כלפי האנכי, אנחנו מתייחסים את זה כזריקה אנכית כלפי מעלה. זריקה אנכית כלפי מעלה. ומטפלים בכל צורה בנפרד, וככה פותרים את השאלה, להתייחס בראש לזה בנפרד. מטוס טס במהירות 360 קילומטר לשעה, אנחנו לא נעבוד עם קילומטר, אנחנו נעבוד עם מטרים. איך הופכים קילומטר לשעה? מחלקים ב-3.6. ככה אני הופך קילומטר למטר לשנייה, 100 מטר לשנייה, בסדר? טוב, אז הוא טס, המטוס טס במהירות 100 מטר לשנייה, בגובה 2 קילומטר, 2,000 מטר. ברגע שהמטוס עובר מעל תותח, נונמם, כן? נגד מטוסים, נורה לעברו פגז, טיל, בסדר? בואו נסביר את השאלה. פה נמצא נונמם, התותח, והמטוס טס, וברגע שהוא מגיע לפה, המערכת פה צריכה לחשב באיזה מהירות ובאיזה זווית לראות על מנת שהוא יפגע במטוס, כן? לא המטוס עובר פה ואז זורקים, כמובן שהמטוס יחמוק. אני צריך לתכנן את המהירות ואת הזווית שהפגז, הטיל יירה ויפגע במטוס. עכשיו אומרים לנו מה המהירות המינימלית, לא צריך להיבהל בזה, מזה, כי בסך הכל, בואו נסתכל פה, אם המטוס עובר בנקודה הזו נניח, אני יכול לראות את הטיל ככה, והוא ייפול ויפגע בו ככה, זה לא המטרה שלי. בסדר? זה לא המטרה שלי, יש אפשרות אחרת שהוא יפגע בו, בום, וימשיך. ויש אפשרות אחרת שהוא יפגע בו בדיוק בנקודת ה-C. בסדר? כי הטיל נורא בצורה הזו, זאת אומרת, אנחנו רוצים שיפגע בו בדיוק ב-C. זה, וזו המהירות המינימלית שאנחנו צריכים. בסדר? אז אנחנו צריכים להתייחס לשאלה הזו שיפגע בו ב-C. עכשיו, מה קורה עם המטוס? המטוס טס במהירות קבועה של 100 מטר לשנייה, והוא טס קבוע בגובה של 2,000 מטר מעל הקרקע. זאת אומרת, אנחנו, הטיל צריך לפגוש אותו במרחק של 2,000, בגובה של 2,000 מטר מעל הקרקע. אז בואו נתייחס עכשיו לאיך אנחנו מטפלים בטיל הזה, בפגז. אמרנו רכיב אופקי ורכיב אנכי. הנה, יורים את הטיל. יש לנו רכיב אופקי ורכיב אופקי ואנכי. בואו נתייחס לרכיב האופקי ונגמור עם זה. המהירות פה נקרא לה VX, ואמרנו האופקי זה מהירות קבועה. מבחינת האופק, המהירות, זו המהירות וזו הזווית, זו אלפא. זו המהירות בפועל, שהוא יוצא מהקנה של הפגז. זה אנחנו כמתמטיקאים, כפיזיקאים, אנחנו מפרקים את השאלה לוקטורים, לכוחות כאלה, ואז מנתחים את השאלה, בסדר? אז אנחנו מתייחסים כרגע לקטע אופקי. הוא אמור לפגוש אותו פה, בסדר? מה המרחק האופקי שהפגז יעבור? זה זה. צריך להיות בדיוק כמוהו. מבחינת האופק הוא אמור להיות בדיוק כמוהו. בסדר? הוא יראה, אבל מבחינת האופק הוא צריך להיות עם המטוס. אז בואו נראה. מה הדרך האופקית שהמטוס עובר? מהירות קבועה זה 100 כפול T. T זה הזמן שהוא יפגוש אותו. T זה הזמן שהוא יפגוש אותו. שהם יפגשו. זה מבחינת המטוס. הוא עובר 100 מטר, מהירות כפול זמן. מה קורה מבחינת הטיל? לא להיבהל, מבחינה אופקית. יש לו איזושהי מהירות VX,
שהיא קבועה, אמרנו אופקי זה קבוע. גם כפול T. כפול אותו זמן, כי הם אמורים לפגש באותו זמן. זה אמור לעבור מרחק כזה וזה יעבור מרחק כזה. מה אנחנו רוצים? שהמרחקים האלה יהיו שווים. קיבלנו 100T שווה VXT, T מצטמצם, המהירות האופקית של הטיל צריכה להיות 100 מטר לשנייה. עכשיו בואו נעבור לרכיב האנכי. אמרנו זה זריקה אנכית כלפי מעלה. אז יש לו בהתחלה מהירות, נקרא לה VY. אני לא יודע מה היא. אני יודע שה-H זה 2000 מטר. למה? הטיל, לאיזה גובה? הוא עובר מרחק כזה וכזה שטיפלנו בו. אבל מבחינת הגובה, אמרנו יפגע בו בשיא הגובה, נכון? אז הטיל מבחינת גובה אמור לעבור 2000 מטר. אז מבחינתנו H שווה 2000 מטר. מה התאוצה? מינוס 10. עכשיו אתם תתכוננו, הולכים לשגע אתכם עם התאוצה, כיוון חיובי למעלה, כיוון שלילי למטה, כיוון חיובי למעלה, כיוון חיובי למטה. תסתכלו, אני מסתכל על טיל, אני יורד טיל, אני רואה אותו, הוא צריך לעלות למעלה. מה הדרך או היתק שהוא צריך לעבור מבחינתי 2000 מטר? האם הטיל הזה שאני יורד אותו כלפי מעלה, או זורק כדור כלפי מעלה, הוא מעט או מעיץ? הוא מעט. ולכן אני אומר שהתאוצה שלו זה מינוס 10. אני הולך עם האינטואיציה שלי ולא הולך נגד ההיגיון פיזיקלי, בסדר? אז הוא אמור לעבור 2000 מטר, המהירות, התאוצה שלו מינוס 10 זה ה-G, G של כדור הארץ, בספר זה 9 נקודה, זה כוח כפידה, כן? בספר זה 9.8, אנחנו נתייחס לזה כאל 10 כדי לא להסתבך במספרים, היחידות זה 100 מטר לשנייה בריבוע. זה התאוצה. בואו נראה. יש עוד, זוכרים, בנוסחאות האלה אנחנו משתמשים, אנחנו יכולים לפתור אם יש לנו שלושה נתונים. יש עוד דבר, בשיא הגובה, אמרנו שיפגוש אותו בשיא הגובה, נכון? אם הטיל שלנו נורא ככה, הוא ייפגש במטוס בשיא הגובה. מה המהירות, כשאנחנו זורקים משהו אנכי כלפי מעלה, בשיא הגובה מה המהירות שלו? אפס. אז יש לו מהירות התחלתית, שאנחנו לא יודעים מה היא, הוא צריך לעלות לגובה של 2000 מטר, התאוצה שלו זה תאוצה, זה מינוס 10, והמהירות בשיא הגובה זה אפס. אנחנו יכולים להשתמש בנוסחה הבאה. VT בריבוע שווה V0 בריבוע ועוד שני GX או שני AX או שני AH. בסדר? זה אותו דבר. בואו נראה, בשיא הגובה המהירות שלו 0. 0 בריבוע זה 0. המהירות ההתחלתית אני לא יודע, זה VY בריבוע. ועוד, אני תכף ארשום את הוועוד הזה, 2 כפול G. 2 כפול מינוס 10 כפול H. טוב, נרשום. 2 כפול מינוס 10 כפול H. מה H? 2000. זה 20,000 כפול 2, זה מינוס 40,000. VY בריבוע, מינוס 40,000 שווה 0. נעביר לצד שני, VY בריבוע שווה 40,000. ואם נעשה שורש, נקבל שזה 200. תמיד תוודאו, אל תסמכו על האינטואיציה. אז ה-VY זה המהירות התחלתית. ניתחנו את הגוף, אז כזריקה אנכית כלפי מעלה, המהירות התחלתית זה VY, זה 200. עכשיו, פה, מהירות התחלתית. עכשיו בואו ניקח אותו הצידה, ונטפל בו. אנחנו מטפלים עכשיו שהבאנו את ה-VY, את כל, ניתחנו את ה-X ואת ה-Y, נחזור לנקודת הירי. זו נקודת הירי. מתחיל. לא מעניין אותי הנקודה של הפגיעה. אני ניתחתי את השאלה כשהתחשבתי בזה. מבחינתנו יש לנו VX והוא 100. בעת הירי, ברגע שירו אותו. ו-VY, כמה זה יצא? 200. מה המהירות שאנחנו בעצם דורשים? זה VY נקרא לזה וזה VX. אנחנו רוצים את ה-V ואת הזווית. איך מוצאים את ה-V? אפשר פיתגורס. כן? עכשיו, אנחנו באלגברה, יש לנו את הניצב הזה ואת הניצב הזה. הניצב הזה זה 100, והניצב הזה זה 200, זה זה. נעשה פיתגורס, 200 בריבוע,
ועוד 100 בריבוע, נוציא שורש, ונקבל שהמהירות היא 223.6 מטר לשנייה. מה הזווית? גם פה לא בעיה. טנגנס אלפא, אני נמצא במשולש הזה, שווה ל-200 חלקי 100, שווה ל-2. אם נעשה שיפט טנגנס 2, נקבל שזה, רק נוודא שזה לא רדיאנים, 63 נקודה, בזווית של 63.43. הדברים האלה תכתבו 63.43 מעל קו האופק. בסדר? מעל קו האופק. ואם זה יהיה מתחת קו האופק בשאלות של אופקית, זריקה אופקית, הכדור פוגע או הפגז פוגע פה, יוצא לנו זווית פה נניח 50, תכתבו 50 מתחת קו האופק. בסדר? לא נשמש במינוס פלוס של הזווית, סתם ישגע אתכם. זה הכל, זה הסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, יש שם עוד תשובות לשאלות האלה. ביי, להתראות.